עבורך ועבור מי שרוצה בעצם את הסיבה האמיתית לסבל לצורך העניין, את הדבר הכי בסיסי. עכשיו, כשאני אומר הדבר הכי בסיסי, זאת אומרת הדבר שאי אפשר להיפטר ממנו באמצעות מדיטציה או מה שזה לא יהיה. קיום שלך. לא. יותר עמוק מהקיום? כן. לא, מה בקיום? לא חוות הקיום, לא תחושת הקיום, לא הרצון של הקיום. משהו אחר. יש תודעה, מה זה תודעה? משהו. תודעה זה משהו. התודעה הזאת יודעת דברים, יודעת, יש לה אינפורמציה בראש. עכשיו, מה שאני רוצה לחדד, כדי שזה יהיה ברור, למרות שזה כתוב, אם זה לא ברור, זה מחדד, החוויית החיסרון היא מחויבת מעצם הידיעה. עצם זה שאתה יודע משהו, יודע, עצם זה שאתה יודע, זה מחייב שיהיה חיסרון. זאת אומרת, אם אתה יודע שיש פה שקע בקיר, חייב להיות שאתה... יש לי פה... זאת אומרת... הידיעה מחייבת סבל. תודעה. שבי. תודעה אפילו מומנטו. תודעה, לא? חוויית סבל, לא סבל. סבל. יש את אחרת. חסרה? תקשיב. יש סבל. שאלת את עצמך פעם למה, אז אני אסביר לך. הדבר הבסיסי ביותר, אומרים, זה ההזדהות, זה הרצון, זה לא אמת. הסיבה, עכשיו, אני כאילו מנסה להסביר, אני מנסה להסביר את הסבל מזווית מסוימת, שבעצם יהיה ברור שאתה חייב לסבול, אלא אם כן אתה עושה את מה שאני אומר. עוד פעם, יש המון שיטות, ואני רוצה להסביר איך אני תופס סבל, במה בעיניי תלוי הסבל, ואז בעצם זה מוביל לכך שאתה לא יכול לפתור בשום דרך, חוץ מהדרך שאני מסביר. עכשיו, אני טוען שהסבל תלוי בעצם הידיעה. מה זאת אומרת בעצם הידיעה? עצם זה שאתה יודע משהו, נגיד אתה יודע, הנה שולחן, הנה כפית, הנה זה, אז שאתה יודע משהו, אתה יודע אני, לא אני, הוא, הם, לא, אתה יודע משהו. עכשיו, לדעת, פירושו לסבול. אני אחדד יותר, לדעת ולסבול. לא בגלל שאתה יודע את הסובל, לדעת ולסבול זאת אותו מילה. למה? עכשיו, אני אחדד רגע, לדעת זה לא רק לסבול, לדעת זה גם לסבול. אבל זה גם לסבול. לדעת זה גם להיות מאושר. אם אתה יודע משהו, זה אומר שאתה גם מאושר ואתה גם סובל. עכשיו, למה? כי כדי לדעת משהו, אתה צריך להיות בחוויה של חיסרון. בתחושה שחסר משהו. כדי לדעת שמשהו קיים, כדי לדעת על קיומו של דבר, אתה בעצם צריך לדעת שיש משהו שחסר. ולדעת, ואם אתה יודע את זה, אז אתה והחיסרון הם אחד. כשאתה יודע משהו, אתה כאילו מתחבר איתו, ואם אתה יודע הקיר, אתה בעצם חווית את החיסרון של הישות של הקיר. אם אתה יודע תמונה, אתה חווה את החיסרון של התמונה. עכשיו, ולכן, רגע, זה הבנת את הנקודה? זאת אומרת, זה לא תלוי בתחושה, וזה לא תלוי ברצון, וזה לא תלוי בזה, זה לא תלוי. למרות שברצון, אולי זה כן תלוי, כי רצון זה מילה נרדפת ללדעת. תרצות ללדעת זאת הרבה, אבל תחושה לא בהכרח. אני מסביר אותם, כל התרגולות מנסות לעשות הרבה דברים, אבל בסוף הם לא יכולים לפתור את זרם המחשבות שלך. אתה בסוף יש לך מחשבות שרצות. עכשיו אני טוען שגם אם אתה תהיה רק הצופה, המתבונה, לא משנה מה, אתה תמיד תחדש חיסרון. מה שאתה אומרים שאני מביא אותו בעמוד? גם חיסרון. המילים שלי, כל עוד שיש את היודע... לא, אתה תדייק. לא כל עוד שיש את היודע, כל עוד שאתה יודע. לא שיש את היודע, כל עוד שיש את היודע, אבל הוא לא יודע. מה שלא מסתדר לי? כל עוד שיש את היודע, אבל הוא לא יודע. אז הוא לא יודע. במצב של הכרה בלי ידיעה? לא, יכול להיות שאתה קיים, אתה לא יודע שום דבר. במצב הכרתי בלי מחשבות? בלי שום ידיעה. ידיעה מבחינתי כולל בתוך הכל. כל עוד שיש, כאילו שאתה מזהה הבדל, כל עוד שאתה רואה הבדל, זה הסבל. לא, אבל אני מסכים איתך, רגע, אבל אני אומר יותר מזה, אני אומר שלדעת משהו מחייב שתראה הבדל, אין אפשרות לדעת בלי... אתה יודע מה עכשיו, אני כאילו שם תראה? רגע, אתה לא אמרתי? אתה מבין מה הבעיה? אחת הבעיות? לא, אחת הבעיות. משבח. אני מדבר, אתה כבר קופץ לשאלה הבאה, אבל רגע, מה הבנת מה אמרתי בכלל? כאילו, בשביל מי אני מדבר? בשביל עצמי? גם. אתה חושב שאני מדבר בשבילך? ברור שאני מדבר בשביל עצמי.
אלף על פי כן, רצוי שזה יהיה גם בשבילך. יש ידיעה, לא, אז אני אסביר עוד פעם, חברים, אני מנסה להסביר לכם מה אני גיליתי. כל השיטות נותנות לך פטור, 10% סבל פחות, 20% פחות, 99% פחות. עכשיו, אם אתה תגיע ל-99% פחות, מה שיקרה זה שאתה תסבול בדיוק את אותו כמות קודם, רק ממשהו אחר. ממשהו, 100% מה שאני אומר עכשיו. שמה? אם בן אדם עושה שיטה שמעלימה לו את הסבל ב-99%, כשהוא יגיע לקצה שלה, הוא יסבול את אותו כמות שהוא סבל קודם, רק מה-1% שנשאר. אבל שנייה, אם סבל זה ישות שאתה מתבונן בה, כמו כל דבר אחר? מי אמר שסבל? למה אתה דוחף מילים שלא אמרתי? אמרתי שסבל זה ישות שאתה מתבונן בה? מי אמר את זה? לא, אבל סבל זה חוויה מסוימת, זה צורה מסוימת. לא, נכון. כל צורה היא סבל. כן, צורה, פירוש או סבל. סבל סלש או אשר. נגיד אתה אומר רק מתבונן בכל הצורות, כולל במה שאתה חווה כסבל. מי זה ש... כאילו מה? נגיד שאתה מתבונן בסבל. עזוב אותי מכל המתבונן בסבל. אתה לא מתבונן בסבל. לא, להתבונן פירושו סבל. לא אני מתבונן בסבל. להתבונן פירושו גם לסבול. לא רק, גם. כל דבר בעולם הוא גם ישנו וגם איננו. למה? השולחן. הוא יש שולחן, הוא אין, אתה שאר. הכיסא הוא משהו והוא לא משלו. כל דבר בעולם הוא יש ואין. הוא יש את משהו והוא אין את משלו. אבל אתה מדבר על משהו אחר. אז אתה חווה את החיסרון. אבל אתה מדבר על משהו אחר לגמרי. אתה מדבר על מצב שאין בו לא יש ולא אין. נכון, הנה מצב טוב, יפה. עכשיו אז אני אסביר עוד פעם. אתה צודק. אני מסביר עוד פעם. כל דבר שאתה יודע אותו, אני אחדד לכם עוד פעם. ואני אחדד עוד פעם את מה שאמרתי קודם. כל השיטות שפותרות אותך מ-10%, 20%, 30%, 50%, 99% סבל, אם אתה תיישם אותם עד סופם, בסוף כל הסבל שלך יהיה מאותו 1% האחרון שנשאר, ואתה תסבול את אותה כמות כמו קודם, אם לא יותר אפילו. סבל דיטפויד, עכשיו הוא אומר, אתה יודע שכאילו שהוא היה עושה אנליזה, הוא אומר, התפקיד שלי בסופו של דבר יביא לך הוא גלות רגילה. כאילו, סבל רגיל, כאילו, אני לא יכול לפתור אותך מהסבל הרגיל. הוא יפתור לך מהסבל הגדול, לעשות את זה כבר היה אמיתי. לא, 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 הוא אמרתי, להוריד אותך לסבל רגיל של כל בני אדם. למרות שלפעמים אם אתה מתרגל לסבל, זה עוד יותר מדכא אותך. עכשיו בוא נמשיך אבל. להפחית את הגדול. בוא נמשיך. אוקיי, אני, מה שאני טוען, חברים, תקשיבו, מה שאני טוען, שמתוך הבדיקות שלי, את הנושא, הבדיקות בעבר, עצם זה שאתה יודע, זאת הבעיה. אתה יודע מה הבעיה שלך? שאתה יודע משהו. לא משנה מה בכלל, אתה יודע, אתה בבעיה. עכשיו, ולכן, מה הפתרון? מה הפתרון? לא, אז קודם כל שתבין, לא, רגע, תקשיבו, קודם כל שתדע, שאם אתה יודע, אז חייב גם לסבול. עכשיו, תקשיבו, לדעת זה לא רק לסבול, לדעת זה גם לסבול. כי אם אני יודע שיש שולחן, אז לא רק אני יודע על מה שאין, אני יודע גם על מה שיש. לא, מה ההפך של חיסרון? יתרון. כשאני יודע שיש שולחן, אני יודע על חיסרון במציאות, ואני יודע גם על יתרונות. אני יודע על היתרון של השולחן, אני יודע על החיסרון של מה שהוא לא. וזה נכון לגבי כל דבר שאתה יודע אותו. עכשיו, שום שיטה לא יכולה לגרום לך לא לדעת. אתה לא יכול לא לדעת. אתה יכול לא להזדהות, אתה יכול לסתכל בחוץ. יש לי שיטה שאתה יכול לא לדעת. כן, מה השיטה? אני יכול לצחוק על זה. אה? אל תתאבד. אז למה אתה לא מנסה את זה? רגע, מה שאמרתי עד עכשיו, הסכמת? אמרת שאין שאלה. אבל זה לא נכון. אם היית חושב שזה נכון, היית מתאבד. נכון. לא רוצה, אחי, לזור. אוקיי. שלא תשאלי לי להתבייס. בסדר, אני לא חושב שזה נכון. בסדר, זה לא מסתדר לי. אתה כאילו לוקח... אבל כשאתה אומר להתאבד, כשאתה אומר, אני מציע לך להתאבד. אתה, מה אתה מציע? אתה מציע ללרוק את הגוף, לא להתאבד. להתאבד. את מי תערוק? כשאתה אומר להתאבד, אתה מתכוון לומר, קח את הגוף, חסל אותו. גם אתה לא באמת מחסל אותו, אתה בסך הכל מחליף לו צורה אחרת. הגוף הזה, לא משנה מה אתה עושה, הוא יישאר. בצורה אחרת. אז מה קשור להתאבד בכלל? מה זה להתאבד? איך אתה יכול להתאבד? תודה שאתה עושה. כן, ואת זה איך אתה עושה? אה? את זה איך אתה עושה? אתה יודע איך אתה יכול להרים את התודעה עצמה? איך אתה עושה? מניח שבדם מת, אין לו דבר. אז אתה עושה, אתה מניח. מה זה מת? לא, אתה גם לא אומר את האמת. מה זה מת? מת פירושו שהגוף שלו משתנה. איך הגעת לזה שהתודעה שלו משתנה גם כן? איך הגעת למסקנה הזאת? אז כשאתה אומר להתאבד, אתה מתכוון להכניס שכל? להתאבד פירושו שהתודעה מפסיקה לדעת. אם התודעה מפסיקה לדעת, היא לא סובלת. אבל איך עושים את זה? אז אני טוען באמצעות הבנה. הבנה של תהליכים. אם אתה לוקח את הדברים שאתה יודע ואתה בודק אותם, הם בסוף נעלמים לך, אתה בסוף לא יכול לדעת אותם. לדוגמה?
כל דבר. אתה לוקח בעיה, אתה שואל את עצמך, אני יודע על זה, אני בטוח בזה, יודע, לא יודע, יודע, לא יודע, בסוף אתה לא יודע כלום. זהו. אתה 100% לא יודע כלום. ואז אתה לא סובל ולא נהנה. אין לשתם ואין. קוראים לי הרגל. אז זה נקרא נעלם? זה נעלם? כואב לי הרגל. ועוד פעם, אתה לוקח משהו, רגל, אתה יודע מה זה רגל? כאב שיניים. אתה יודע מה זה רגל? מה? אתה יודע מה זה רגל? רגל. אם זה מספק אותך, אז גם תקבל איזה שאתה שובל. אני אומר לך, אתה צריך להיות בטוח ב-100% מה זה רגל. עד שתבין מה זה רגל, מה זה רגל. 100% אני לא יכול, אני לא מצליח להבין משהו 100%. אז אני אומר לך, שאם תתאמץ, אתה תצליח, ובסוף זה יעלה לך. אם נפרק את הרגל בגורמים, מאיפה שהרעיון ההתחלתי שלו, שם... בסוף שהוא... בדיוק. כשהוא יגיע לראשון, זה כאילו כמו להיכנס לתוך כלום ונעלמת. זהו, אתה לא יודע... זה רגל. עכשיו, מה זה מפרקטית? מה זה מפרקטית? זה מסביר צורות. אז קודם כל, גם ההבדל בין מהות לצורה, זה גם כן סוג של זיהוי צורות. זה צורת מהות, זה צורת צורה, אוקיי? עכשיו, אם אתה בודק מה המהות של המהות, מה המהות של הצורה, בסוף אתה לא יודע להבדיל בין מהות לצורה. ואתה רואה, כאילו... אתה נגמר. נעלם. זה לא שאומר, נעלם. נעלם, אתה רואה, אתה לא רואה. אין לה, אבל זה... תני לי להסביר לו. אתה יודע, למה את מבטא, מבטא את זה? כי אני... אני רוצה להסביר לו. אני מסביר לך. אתה אולי רואה. אתה אולי רואה. זה, סליחה. הגוף שלך אולי רואה, אתה לא רואה. תראה, תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. אני לא הולך לפתוח חטבות של הגוף, ולא הולך לגרום לכך שיהיה לך יותר כסף, או משהו כזה. לא. אבל התודעה שלך, כשאתה אומר אני, האני הזה לא ידע על קיומה של הבעיה. מה זה אומר לא יודע? באמת לא יודע. אתה מוטרד מזה שעכשיו אנחנו צריכים פה אישה וילדים? עכשיו אתה לא רואה? אומר, לא יודע? איפה? לא רואה. אותו דבר, פחות, יותר מזה, כי פה אתה אומר, אולי רוצחים, אני לא רואה. אני אומר לך, אתה מגיע לכזה תפיסה, שאפילו להגיד, אולי יש בעיה, גם את זה אתה לא יכול לדמיין. אפילו אתה לא יכול לדמיין אפילו אולי בעיה. בוא נסכם את הדבר. מה הפתרון שלך שצריך לדעת? הפתרון, רבי נחמן אמר, הכל תלוי בידיעה. יש משהו שאתה לא יודע אותו. אם היית יודע אותו, לא היה בעיות. הכל תלוי בידיעה. אם אתה תדע מה המהות האמיתית, זה יגרום לך לא לדעת שום דבר, ואז אין שום שאלה. ובשביל זה צריך ללכת כל דבר אחרי דבר, או שיש איזשהו... צריך ללכת בדבר אחד עד הסוף. דוח לסוף. אני מסביר עוד פעם, נחזור מההתחלה לכל. השורש האמיתי של הסבל זה הידיעה. עצם זה שאתה יודע, זה חוויית חיסרון. לא משנה מה אתה יודע, אתה יכול לדעת שיש לך, אתה יכול לדעת שאין לך, זה לא משנה. אנשים לא נתפס להם בראש, הוא אומר, אם יהיה כל מה שאני רוצה, גם יהיה לי רע. גם אם יהיה את כל מה שאתה רוצה, יהיה רק, אתה תחווה שמשהו חסר, וחייב שתחווה שמשהו חסר, כי אתה יודע משהו. אם אתה יודע שיש קיר, זה לא שאתה חווה חיסרון כשאתה חושב על הקיר. זה יחסית ברור. והפתרון זה הבנה עמוקה עד הקצה האחרון. לא 99%, 100%. 100% גם לא מספיק, 101%. ב-1% שאחרי ה-100% אתה לא יודע כלום, ואז אין שום חיסרון. וזאת הדרך היחידה להיפטר מחיסרון ב-100%. אין שום דרך אחרת. ולכן כל מי שלא מסביר את זה, אני יודע שהוא לא יודע. ואף אחד לא מסביר את זה. אני מסביר את זה. וככה זה עובד. בחוויית חיסרון זה מחייב סבל? חיסרון וסבל זה אותו אחד, לא? זה מילים שונות. טוב, זה הבנו את זה? מה שהבנתי ממך, בידיעה... אני מסביר לך מה תגלה אם תתרגל 100 שנות מדיטציה ו-100 שנות התבודדות... למה מדיטציה? כי בא לי. אנחנו מדברים על משהו, מה? אז מה, בא לי? בוא נמרכז את זה שלא... אז מה, בא לי להסביר לך? לא, בא לי. אני אומר לך, אם תתרגל 100 שנות מדיטציה ו-100 שנות התבודדות ו-100 שנות צומות ו-100 שנות זה, ואם תשיג ואם תהיה אלוהים ואם תהיה שטן ואם תהיה... לא שמה תהיה. אני אומר לך מה יקרה בסוף. בסוף, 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 אחרי שתעשה את כל הניסויים, את כל השיטות, את כל הדברים, בסוף אתה תגיע למצב שבו עדיין יהיה חסר לך משהו, חיסרון שנובע מעצם הידיעה. זהו. זהו, אני אומר לך בסוף. אני אומר לך, תקשיב, לא משנה מה אתה עושה, אתה בסוף תתקל בבונקר, זהו, אין אופציה. אני יודע, אני לא יכול לא לדעת. ואני מסביר לך איך אפשר לא לדעת. אני אומר לך, שאם אתה תבדוק משהו עד הסוף, אתה לא תדע שהוא קיים. אתה לא תדע על קיומו. מה זה? אז אתה אומר לי, בעיקר משהו, עד הסוף.
עשינו את זה 100 פעם. טוב, לזה סיימנו עכשיו. על שאלות על זה? למה סיימנו? ככה. אתה מדבר על הדבר אחד שאתה... כי אני לא רוצה עכשיו לעשות את התהליך, רציתי להעביר מסר בסך הכל. לא רוצה לעשות תהליך. אחד הדברים שאני רואה בין אחד בין זרמים אחרים, זה שאתה אומר שאין תעודת ביטוח, ואחרי אומרים שזה בלתי הפיך. שמה? אתה אמרת לי שאין תעודת ביטוח. לא אכפת לי יש אין, אני מסדר חוקים. אה, אתה עכשיו מעלה נושא אחר. מה מדבר? כן, אבל זה אין תעודת ביטוח. אני מדבר על... רגע, אמרת שזה הפיך, ושיטות תוכניות אחרות. לא אכפת לי, זה נושא אחר אבל, נכון? זה נושא אחר. אני שמח בשבילם שיגידו מה שהם רוצים. ככה זה עובד ואין בלתו. זהו, מה משנה מה יגידו, יש ביטוח, אין ביטוח, חצי ביטוח, תעודת ביטוח נפלה, ביטוח מזויף, לא משנה. זה החוקים, אתה יודע, שווה חיסרון, שווה גם סבל. גם, לא רק, גם. אתה רוצה 0%, אתה חייב להפסיק לדעת. אתה רוצה לא לדעת, בשורש אתה לא יודע. למה אתה יודע? זהו. יפה. לשאלה הזאת אין שום תשובה מוחלטת, אבל אם תחקור מה זה יודע, בסוף לא תדע, מה זה, בסוף לא תדע שאתה יודע. אתה? לא, יותר מחבר עליי. יפה. אין תשובה אבסולוטית לשאלה למה. אבל אם תבדוק מה זה יודע, בסוף לא תדע שאתה יודע, וזה תהיה סיסור. טוב, זה סיימנו. לעכשיו סיימנו. אמרתי לרגע את אושר.